ואת? אוהבת אותה. ואת רוצה לשיר להם שיר של יום הולדת? כן. קדימה. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד אלון. היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד אלון רומי. ועכשיו זה שיר באנגלית. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Uncle Alon and Romy. Happy birthday to you. יפה מאוד. אז אלון, הרבה מזל טוב. עברת הרבה שנים מאז. כל האחאים והאחיות מתבקשים לבוא לתמונות מהשוער המופלא אלון. הרבה מזל טוב. ברוכים הבאים לגיל 40 ונשיקות מכולנו. נתראה בקיץ. נשיקות, מזל טוב, ביי.